אחים יקרים, תאיר ברידו. עוד מעט שבת, בעוד מספר שעות. דיברתי הרבה פעמים השבוע על החובה לשמור על הכללים ולציית לכל ההוראות של משרד הבריאות. אבל אני רוצה לדבר קצת גם דברי חיזוק לעצמי, לחבריי, לתלמידיי. בימים האלה אסור לשכוח שהקודש ברוך הוא אוהב אותנו. צריך להתחזק ולחזק את כל בני הבית באמונה ובתוכן. לא תמיד אנחנו יודעים למה הקודש ברוך הוא מנסה אותנו, איך הוא מנסה אותנו. אבל הקודש ברוך הוא אבא, אובינו אובו רחמון, המרחם. הקודש ברוך הוא תמיד אוהב אותנו. עברנו ניסיונות פי מיליון יותר קשים מהמגפה הזו, ממגפת הקורונה. עברנו מלחמות, פוגרומים, הרג ואבדון. אבותינו עברו את השואה, ותמיד התחזקנו. נתחזק גם הפעם. אנחנו לא יודעים למה הקודש ברוך הוא מביא עלינו ועל כל העולם כולו את הכללה הזו. אבל חז"ל אומרים, אין פורעון בו לאוהלים אלא בשביל ישראל, ואנחנו צריכים להתחזק. דבר ראשון, להתחזק באמונה ובתוכן, ולחזק את בני הבית. בעזרת השם נעבור את זה, נעבור את זה מחוזקים. כל אחד צריך להתחזק בתוירו, בתפילו, בעיקר באהבה עשה השם. שבס קוידש, יש מצווה של עונג שבס, עונג וגם שמחו. בהם למושכו, נשב עם בני הבית ונשמח ונשיר ונודה לקודש ברוך על חסדיו המרובים. דווקא בתוך הגזירות ובתוך הקושי רואים סייעתא דשמיא וניסי ניסים. מאות רבות חלו בינתיים מסייעתא דשמיא בארץ ישראל. אף אחד לא שבק חיים לכל חי, בניגוד למה שקורה ברחבי העולם. אז צריך להודות ולהלל לקודש ברוך הוא ולבקש שימשיך להגן עלינו ועל כל יושבי ארץ ישראל ועל כל יהודים בעולם כולו. צריך לנצל לטובה את המצב שנגזר עלינו. מעטים יוכלו ללכת להתפלל במניין, כי אנחנו חייבים לשמור על הכללים. בבית מדרשי נכנסים 10 אנשים, נועלים את הדלת. אני לא חושב שזה רעיון טוב לארגן מניינים בכל פינה ובכל חדר ובכל מקום ובכל בית ספר. אנשים חושבים שהווירוס נכנס לחדר, הוא רואה שאין יותר מ10 אנשים, אז הוא מסתלק ומחפש מקום אחר. לא. 10 אנשים זה גם בדיעבד, זה לא לכתחילה. בכל העולם היהודי סגרו בתי כנסיות ומתפללים ביחידות. יראים וגם שלמים. בניו יורק ובקליפורניה, באנטוורפן ובלונדון, ביוהנסבורג ובמונטריאל, כמעט בכל מקום בעולם. ואתם חושבים שהקודש ברוך הוא לא שומע את התפילות? כשמאות אלפים, מיליונים, זועקים מעומק ליבם לקודש ברוך הוא. בשמיים זה נחשב כמו תפילה בציבור. מכיוון שמשרד הבריאות לא דרשה זאת, אני חושב שאין לסגור את בתי הכנסיות בארץ ישראל. אנחנו צריכים את תפילת הציבור. אבל זה טעות לחפש איפה יש עוד מניין ועוד מניין ועוד מניין. לארגן מניינים בבתים פרטיים זה סכנה מרובה. ומאות אנשים יבואו לכל בית ספר, במסדרונות יעברו מאות, כל אחד יכניס את הראש לכל חדר ויתחיל לספור אם יש 10 אנשים, סכנה גדולה. ובו וכמה סמך ומתבייז אמרו חז"ל, דבר בעיר כנס רגלכו. וחז"ל מצטטים את הפוסק בישעיהו פרק ח"ו, לך עמי, בוא בחדורך. ונעול דלוסך בעדך.
בשעת הגזירה, כך צריך לנהוג. בואו בחדריך, תיכנס לחדר. ואל תשכח לסגור את הדלת. כך אנחנו צריכים לנהוג. אז בכל בית כנסת שיהיה מניין, מניין מצומצם. מי שמתפלל ביחידו שלא ירגיש רע, זה לכתחילה. הוא לא צריך לרוץ להיות הראשון, ואז מישהו אחר לא יכול להיכנס. אותם אנשים שיבחרו להתפלל ביחידוס הם צדיקים גמורים. הם מבטרים לאחרים שיבואו במקומם. וזה לכתחילה ולא בדיין. עצה טובה אני רוצה לתת לכולם. אם נגזר עלינו להתפלל ביחידוס, להוסיף בכוון הסתפילה. אם בכל יום שחס לוקח 45 דקות, תתפללו שעה. מנחה לוקח רבע שעה, תתפללו 20 דקות. אם השמונה עשרה בדרך כלל זה 4 דקות, תעשו את זה 8 דקות. לכוון יותר, להתפלל במתינות. מה שתפסידו מתפילה סציר ותרוויחו בכוון הסתפילה, בכוון הסתפילה חשובה לאין ארוך מתפילה בציבור. הרמב״ם כותב, המספר על בלוי כוון, אינו תפילו. אף אחד לא אומר שתפילה ביחידוס אינו תפילו. ולכן אם נגזר על אלפים ורבבות להתפלל ביחידוס, ראוי להוסיף בכוון הסתפילה. להתפלל במסינוס, לעיין יותר, להתחנן יותר, ויוצא הפסדוי בסחורוי. אנחנו מבלים יותר זמן בבית, גם את זה צריך לנצל. הזדמנות להקדיש יותר למשפחה, לחזק את הקשר בין איש לאיש לו, לחזק את הקשר בין אבא לילדים שלו. הזדמנות ושיננתום לבונכו, ללמוד מילדים, ללמד אותם מה זה אמונה ובתוכן ואהב אז השם, ללמד אותם לראות את חסדי שמיים גם בימים קשים, והעיקר להיות בשמחה. ובקיבג באיגרת הידועה שלו, שאני מצטט זה שבועיים, מדגיש, להתרחק מן העצבוס, להיות בשמחה. כך גם בתשובה שר השבש, לפני 600 שנה ויותר, סימן קוף צדקי, גם הוא מדבר על מגפות, להיות בשמחה. בפרט בשבת קודש. להרבות בפרקי תהילים. בבית מדרשי תיקנתי שאחרי כל מניין ימרו שלוש פרקי תהילים. חוף מם א' קוב למד. פרקים שמסוגלים במיוחד. לשעה צרה, לשעה חולי. צריך להרבות בתהילים, אבל תפסתו מרובה, לא התפסתו לפחות שלוש פרקים. להקפיד לומר פרשס אקטוירס בכל יום. כי בזויה חלק א' קוף עמד בייס כתוב שאין סגולה גדולה מקטוירס לעצור מגפות. מי שיכול, פרשס הוא הקדה בכל יום. גם זה בתיקון היזויה, תיקון התניונה. סגולה לעצירת מגפות. להיות בשמחה, להודות לקודש ברוך הוא, להרבות בתפילה, סקומתא שבס, שבס קודש, שיש שבס שלום ומבוירוך, שנשמע ונסבסה בסויריס, טויבויס, שהקודש ברוך ירחם עלינו, ונבשע מכל צער ונזק ומחלו ומגיפו, והורך המון עניין חיינו, יום שכולו שבס ומנוחו לחיי ולומים במהרו ויומנו אמן.